אני רוצה להגיד לכם, אני רוצה להגיד לכם, הם עשו את זה בהתנדבות, והם אורחים שלי, כמו שהם אורחים שלכם, הם עשו את זה בשבילכם, מגיע להם מחיאות כפיים, לרויטל, רויטל! היי, זה רויטל! يا صاحبي وانا مصيب اولي لا يزيدك طار
Let's take it back. Let's take it back. Let's take it back.